שלום, שמי גליה שרתיאל ואני מורה להיסטוריה. היום אנחנו נלמד על היהודים באמצע וסוף המאה ה-19. בהתחלה נלמד על המצב שלהם במערב ובמזרח אירופה. אחרי זה נלמד על האפשרויות שעמדו בפניהם בסוף המאה ה-19. ואז לסיכום נלמד על איך השפיעו הבחירות הללו על העם היהודי בעולם. המצגת מכילה הרבה מאוד טקסטים וגם תמונות, אתם מוזמנים להסתכל עליה שוב פעם אחרי זה בקצב שלכם. אז בואו נתחיל בעצם במערב ומרכז אירופה. כשאנחנו מדברים על מערב ומרכז אירופה, אנחנו בעצם מדברים על צרפת, בריטניה, גרמניה, שווייץ, הולנד, בלגיה, אוסטרו-הונגריה, שזה השם של המדינה שכיום לא קיימת יותר, ספרד. אני אסמן לכם, בערך מדובר על האזורים האלה. אוקיי? כשאנחנו מדברים על מרכז ומערב אירופה, כאשר ספרד היא בעצם הכי מערבית ופורטוגל, ומערב אירופה ומרכז אירופה היא יותר האזור של גרמניה ואיטליה. זה האזור שאנחנו מדברים עליו. האזור הזה הוא אזור שמצבם של היהודים בו, בעצם מאמצע המאה ה-19, הוא מצב משופר מאוד לעומת מצבם 100 שנה לפני כן. הדברים האלה קשורים מאוד למהפכה הצרפתית. במהפכה הצרפתית בעצם נפוליאון, בסופה של המהפכה, מעניק שוויון זכויות לכל אזרחי צרפת, כולל היהודים. אתם יכולים להסתכל על התמונה הזאת, אם תסתכלו מקרוב אתם יכולים לראות את נפוליאון, הנה עם הכתר שלו, ואתם יכולים לראות אותו נותן יד, מושיט יד לאישה שמחזיקה בידה השמאלית, אתם רואים בעצם את עשרת הדיברות, מעליה סמל המנורה, ועוד סמלים שקשורים לבית המקדש, אתם יכולים לראות אותם פה ופה ופה. בעצם זה איזשהו ציור שמסמל את מתן זכויות שוות לעם היהודי בתוך צרפת. גם מצד שמאל אתם יכולים לראות עוד דמויות יהודיות ואנשי חוק וכנסייה. אם תסתכלו למטה, תוכלו לראות גם כמה מילים שאתם מזהים. למשל, ומזהות, נפוליאון לגרנד, נכון, נפוליאון הגדול, ופה אתם יכולים לראות קולט דה ישראלית, זה אומר התרבות של הישראלים, של היהודים, ופה התאריך 1806, 30 במאי. בעצם אתם יכולים לראות שמתחילת המאה ה-19, 1806 זו תחילת המאה ה-19, מצבם של היהודים משתפר בהדרגה בכל מדינות מערב אירופה, שבהם לנפוליאון יש השפעה, כיוון שנפוליאון בסוף מלחמת, בסוף המהפכה הצרפתית, במלחמות הנפוליאוניות, בעצם משתלט על הרבה מאוד אזורים במערב אירופה, באיטליה, בחלק מגרמניה, בארצות השפלה, בספרד, וההשתלטות שלו מובילה גם לכך שמצבם של היהודים משתפר בעקבות חקיקה נפוליאונית. אם תסתכלו, אנחנו קוראים למונח הזה אמנציפציה. אמנציפציה משמעותה שוויון זכויות. ובעצם המפה הזו מנסה להראות כיצד שוויון הזכויות הזה מתחיל בכהה ביותר, בחום, ואחרי זה עובר לחום הקצת יותר בהיר, ובסופו של דבר לצהוב שבקצוות. אז בעצם אנחנו רואים ששוויון הזכויות של היהודים מתחיל בצרפת, איפה שנפוליאון בשליטה מלאה, ואחרי זה במדינות שהיו בשליטתו או בהשפעתו. אתם יכולים לראות את הקווים הוורודים, הם מעידים על אזורים שהיו בהשפעת נפוליאון, וגרמו לכך שמצבם של היהודים ושל מיעוטים אחרים מאוד מאוד השתפר. אז אנחנו יכולים לראות שבצרפת ב-1791, עוד לפני מה שהראיתי לכם בשקופית הקודמת, עוד לפני זה, 1806, אנחנו יכולים לראות שמצבם של היהודים משתפר בכך שהם מקבלים שוויון זכויות חלקי, אחרי זה זה הופך להיות קצת יותר מלא, כמו כן גם בשוויץ ובאיטליה ובסרדיניה יותר מאוחר, ובקיסרות האוסטרו-הונגרית וכולי וכולי, תכף אנחנו נראה את זה, ואז מדינות שבהם זה קורה קצת יותר לאט. אז בואו נראה, נשאל מספר שאלות על המפה. דבר ראשון, הכותרת של המפה היא מתן שוויון הזכויות ליהודים. מי המדינה הראשונה שהעניקה ליהודים אמנסיפציה? כמו שאמרנו, זו הייתה צרפת בשנת 1791, סוף המאה ה-18. המדינות האחרונות שהעניקו ליהודים אמנסיפציה במאה ה-19 הם בולגריה וסרביה בשנת 1878, שזה כבר כמעט הסוף של המאה ה-19. ואיזו אימפריה העניקה שוויון זכויות ליהודים רק במאה ה-20? בואו נחזור רגע.
צריכה לחזור אחורה, ואתם יכולים לראות בעצם שמדובר באימפריה מאוד מאוד גדולה, הקיסרות הרוסית, אתם רואים אותה פה, והקיסרות הרוסית בעצם העניקה את שוויון הזכויות ליהודים רק במאה ה-20. זאת אומרת, אוקיי, הנה, הגענו לזה, במאה ה-20 רוסיה, זה קשור לסיפור שלנו יותר מאוחר, לכן אני מזכירה את זה. האם ניתן לומר שרוב מדינות מרכז ומערב אירופה העניקו ליהודים אמנסיפציה? כן. זאת אומרת שמצבם של היהודים במערב אירופה יחסית היה טוב, זה אומר שהם יכלו לעסוק במקצועות כמו עריכת דין, הם יכלו להיבחר לבתי הנבחרים שלהם, יכלו להיות פוליטיקאים, הם יכלו להיות רופאים, הם יכלו לגור באזורים שכל האנשים גרים בהם, הם לא הוגבלו לאזורים מסוימים, והרבה מאוד מהאנשים האלה מאוד האמינו בחזון הזה של הפיכה, של להיות חלק מאותה מדינה. חלק, מה זה אומר? זה אומר, כמו שאמר משה מנדלסון בסוף המאה ה-18, זה אומר להיות למשל גרמני בן דת משה. אדם שחי בגרמניה, או באחת הנסיכויות הגרמניות, והוא בן דת משה. מה המשמעות של בן דת משה? זה אומר יהודי. זאת אומרת שהזהות האזרחית שלי היא גרמנית, או צרפתית, או שוויצרית, או בלגית, אבל אני בן דת משה. יש פה הפרדה בין הדת שלי לבין השיוך הלאומי שלי. אני רוצה שתסתכלו על התמונה הזאת, זו תמונה מאוד נחמדה, על משפחה יהודית שחוגגת את חג הפורים. אז אנחנו יכולים לראות פה באמת כמה אלמנטים של חג הפורים. למשל, תסתכלו על שתי הדמויות האלה. זה מן הסתם אנשים שנזכרו כדי לשעשע את בני הבית. אוקיי? הם לבושים, יש להם מסכות, הם מרקדים וקופצים. יש אולי עוד איזה דמות, איזה מין ספק ילד, ספק גמד, שגם הוא לבוש במסכה. ובני הבית מסתכלים משועשעים על המופע הזה, הפורימי. אבל תסתכלו על כל הסממנים שהם לא יהודים. סממנים שמעידים שהמשפחה הזאת היא משפחה שלוקחת חלק גדול מאוד בתרבות הגרמנית של אותה תקופה. תסתכלו למשל על כך שיש לנו משרתת מאחורה. תסתכלו למשל על מפתחות, המפתחות הרבים שיש לה, לאם הבית, בעלת הבית, שמעידים שהבית הזה הוא מאוד גדול ומאוד עשיר. תסתכלו על המכנסיים והחליפה של הבחור הזה, שנראה ממש כמו מעין מוצרט, לבוש לחלוטין בבגדים אופנתיים, בעוד אבא שלו, כנראה, נראה קצת יותר מסורתי, עם כיפה על הראש, אבל גם הוא לא נראה כמו יהודי חרדי. זאת אומרת, שהחלק הזה של התמונה מעיד שהמשפחה הזאת משולבת היטב בתרבות הגרמנית, גם מבחינת הריהוט, ריהוט מבחינת העושר הרב. הם לא מבדילים את עצמם, לא ניתן מיד לראות שמדובר ביהודים, בעיקר כשמדובר בדור הצעיר, שני החבר'ה האלה. אז כן, יש פה ניסיון ויש פה אפילו הצלחה של יהודים להפוך להיות חלק מהתרבות האזרחית, במקרה הזה בגרמניה, אבל גם בצרפת. וגם באנגליה, ולשלב בין הדת שלהם, שהיא עניין פנימי וביתי, לבין הזהות האזרחית שלהם, שהיא יכולה להיות אנגלית או צרפתית או גרמנית או בלגית או הולנדית וכולי. אז הנה, יש דבר כזה גרמני בן דת משה בתחילת המאה ה-19 ובהמשכה. אבל הסיפור הזה הוא לא כל כך פשוט. למה הוא לא כל כך פשוט? כי ברגע שהיהודים מתחילים להיות חלק מהתרבות האירופאית במערב אירופה, הם גם משלמים על זה מחיר. כיוון שברגע שיהודים נכנסים לתפקידים בצבא, בממשלה, בשירות הציבורי, הם גם חשופים הרבה הרבה יותר לביקורת. ושנאת היהודים שהייתה קיימת מימים ימימה לא עוזבת כל כך מהר. כשיש לנו דעות קדומות על קבוצות מסוימות, הדעות הקדומות האלה לא בקלות משתחררות. ומה שקרה הוא שהאמנסיפציה מצד אחד הובילה להרבה מאוד חופש, להרבה מאוד שחרור, להקלה, לתחושה שאתה שייך למקום שבו אתה גר, אבל היא גם החמירה את מצבם של אחרים, וגרמה לעלייה של אנטישמיות. סיפור מאוד מפורסם שאולי שמעתם עליו, הוא משפט דרייפוס בסוף המאה ה-19, שבו קצין תותחנים בשם אלפרד דרייפוס הוא אשם בריגול לטובת הגרמנים. לא סתם האשימים קצין יהודי, קצין יהודי, יכול להיות מואשם בכך שאולי הוא, יש לו בני דודים בגרמניה, או בבלגיה, או במדינה עוינת אחרת. לפיכך, הנה אתם רואים בתמונה כיצד האשימו אותו, את אלפרד דרייפוס, שטען כל הזמן שהוא לא אשם, האשימו אותו בריגול, שלחו אותו לגלות, והנה פה יש פה טקס מאוד חגיגי ומשפיל שבו שוברים לו את החרב, אחרי זה מורידים לו את הדרגות,
בסופו של דבר דרייפוס זוכה לזיכוי ומשוחרר אחרי שנים רבות בכלא באי, אי השדים, מרוחק מכל, מהמשפחה שלו, מרוחק מכל אדם, והוא מזוכה בזכות עיתונאי צרפתי אמיץ בשם אמיל זולה, שכותב בעיתון הזה, אתם יכולים לראות את העיתון הזה משמאל, שכתוב ז'קוז, זה אומר אני מאשים. והוא האשים את כל הממשל הצרפתי ואת מערכת המשפט הצרפתית באנטישמיות ובניסיון להפליל אדם שאיננו אשם. לא רק זה, נמצא אדם אחר שהיה אשם בריגול. הנה אתם יכולים לראות פה אליעזר בן יהודה כתב בעברית, בתחילת המאה ה-20, כתב את הדיווח על כך שדרייפוס יצא לחופשי. זה בירושלים מתפרסם. כך שכמו שאני אומרת, האמנסיפציה יש לה כמה צדדים. גם את הצד החיובי, שיהודים שמרגישים שסוף סוף הם בבית, סוף סוף הם שווי זכויות, ומצד שני, עלייה גדולה באנטישמיות במערב אירופה. עכשיו אנחנו הולכים לדבר על מזרח אירופה. מזרח אירופה, אני הייתי חוזרת, הייתי צריכה פה לשים איזושהי מפה נוספת, אבל אם אתם זוכרים את גרמניה מהתמונה הקודמת, כשהראיתי לכם את מערב אירופה, חציתי אותה פחות או יותר באמצע. אז אתם יכולים לראות שמזרח אירופה פחות או יותר מתחילה איפשהו פה, בצד הזה, אוקיי? זה לא הגדרה מדויקת. היום כשאנחנו אומרים מזרח אירופה, אנחנו בעיקר מתכוונים לאזורים האלה, אוקיי? שמרביתם נמצאו אז בשליטה של האימפריה הרוסית שהזכרנו קודם. עכשיו, רוסיה היא מדינה ענקית, אני אראה לכם את זה בשקף הבא, תסתכלו, זו דוגמה מוויקיפדיה של רוסיה, כמו שהיא הייתה בסיקוחה, כולל אפילו אלסקה, היא מדינה מאוד מאוד גדולה גם היום. החלק שאנחנו מדברים עליו הוא חלק מאוד קטן, הוא פחות או יותר זה. זה החלק שהוא החלק האירופאי של רוסיה. כל השאר שייך ליבשת אסיה. אז אנחנו נחזור רגע. בתוך החלק הקטן הזה של רוסיה היה אזור שנקרא תחום המושב. תחום המושב היה האזור שבו ליהודים מותר היה לשבת. אסור היה למעלם לשבת, למשל, בעיר שקראו לה מוסקבה. אוקיי? גם האזורים הירוקים האלה היו אזורים שהיו אסורים לשבת. זאת אומרת שליהודים שחיו, ליהודים שחיו ברוסיה, בתחום רוסיה, שהיום זה אוקראינה ופולין וליטה, כל המדינות האלה היו חלק מרוסיה הגדולה, היהודים האלה חיו באזור מאוד מוגדר ומאוד מאוד מצומצם. זה המקום שבו הם הורשו לשבת. אפילו על פי העניין הזה אנחנו יכולים להבין שמדובר במדיניות מוקשה מאוד כלפי היהודים. נפוליאון לא הגיע לרוסיה, הוא הגיע לרוסיה, אבל הוא הפסיד נגד רוסיה, ורוסיה לא עברה את אותם תהליכים, תכף נדבר על זה, שעברה מערב אירופה בעקבות המהפכה הצרפתית. אז הנה נסתכל רגע על אותה רוסיה, תסתכלו כמה היא גדולה, יש לנו פה אפילו סיבוב, והנה, אנחנו נדבר קצת על רוסיה. ופה אנחנו מדברים על סוף המאה, אמצע המאה ה-19 וסופה באימפריה הרוסית. את זה אני אקרא. האימפריה הרוסית סבלה מחוסר יציבות עצומה, שנבעה מהמערכת הפוליטית המיושנת שלה, מפיגור אחר מדינות אירופה האחרות בטכנולוגיה ומדע, מלחצים לאומיים ברחבי הממלכה, ראיתם כמה היא גדולה, והעוני הרב של אחוזים עצומים מאוכלוסייתה. השלטון הרוסי ניסה לשלב את היהודים בחברה הרוסית, אולם בהצלחה חלקית, בעיקר בגלל שראשי הקהילה היהודית פחדו לאבד את ייחודה של הקהילה היהודית ועצמאותה בנושאים פנימיים. זה לא רק שרוסיה התנגדה, רוסיה גם ניסתה לשלב יהודים, אבל היהודים עצמם מצאו את עצמם באיזשהו קונפליקט לגבי השאלה הזאת, האם להשתלב או לא להשתלב. התבדלות זו, לצד עובדות נוספות, לא הפכו את היהודים לחביבים על השלטונות ועל תושבי רוסיה האחרים. אנחנו נוסיף ונאמר, רגע לפני כן, נוסיף ונאמר שהאנטישמיות ברוסיה הייתה מוטבעת מאוד מאוד חזק, גם בפולין, גם באוקראינה, והדבר הזה מאוד בולט גם בהמשך באופן שבו התייחסו אליהם. הנה דוגמה מאוד אכזרית לניסיון להטמעה של יהודים בתוך התרבות הרוסית באופן מאוד אלים הייתה גזירת הקנטוניסטים. ואתם רואים שהיא לא ארכה הרבה זמן. זה היה ניסיון של הצאר הרוסי לשלב את היהודים בתוך הצבא הרוסי. הצבא הרוסי ארך 20 שנה. ברגע שגויסת לצבא, היית אמור להיות 20 שנה בצבא. היהודים באופן טבעי לא רצו להיות חלק מהצבא, גם בגלל שהם לא ראו את עצמם תמיד כרוסים,
וגם בגלל שהם הבינו שיהודי רוסי שהתגייס לצבא לא לא יוכל להישאר יהודי. אתם יכולים לראות פה נערים שגויסו לצבא בכוח, הם נחטפו לצבא, ולא רק שהם נחטפו, הם גם אולצו הרבה פעמים להיות נוצרים. הנה, זה סיפור של חיים מרימזון, שנחטף בן 11 מהעיירה שלו. ההכשרה הצבאית שקיבלנו הייתה בכפר ליד קייב, שם היה הבסיס של גדוד 4. התחילו לימודים ותרגולים של הצבא. בהתחלה לימדו אותנו רק תפילות נוצריות ותארים צבאיים של המפקדים למיניהם. לא ידעתי לבטא נכון את המילים, ועל כך קיבלתי מכות. הסמל נהג להרביץ בכף ידו של כל תלמיד שנכשל בתרגולים. בלילה הייתי חוזר בידיים נפוחות כשדמעות בעיניי לבית של הגויה שמתגוררתי ליד הבסיס הצבאי. במשך כל השנה הוריי נהגו לשלוח לי מכתב אחד בחודש בתוספת כסף, וכך עברתי את הלימודים בצבא הצאר. אז אתם רואים, האילוץ הוא לא רק צבאי, הוא גם נוצרי. יש פה ניסיון באמת להפוך את אותם יהודים לרוסים נוצרים. מרבית הפעמים האלה זה הצליח. פעמים מעטות זה גם לא הצליח, והיהודים האלה הצליחו לשמור על יהדותם ואפילו חזרו לכפר שבו גדלו. אז הנה דוגמה לאותם חיילים יהודים, אתם יכולים לראות. והנה חיילים יהודים שמפרסמים את עצמם ככאלה שמשמרים את הכשרות. הנה כתוב למטה, אני חייל או אנו חיילים אוכלים כשר. אחד מהמצוות הבסיסיות ביותר. משנת 1881, עם הירצחו של הצאר אלכסנדר השני, אמרתי לכם שזו הייתה מדינה ואימפריה רוויית קשיים ומאבקים פוליטיים באותה תקופה, והצאר אלכסנדר השני נרצח על ידי מהפכנים, התחוללו פוגרומים, מילה שמשמעותה הרס ברוסית, ברחבי האימפריה הרוסית, ונרצחו מאות יהודים ברחבי תחום המושב שהזכרתי, ומחוץ אלו, איפה שהיו עוד יהודים. אתם יכולים לראות פה תמונה של עיירה לאחר פוגרום, והנה אנחנו יכולים לראות אפילו את הסרטון הבא, יכול להיות שאני אפסיק אותו באמצע, בו אנחנו נוכל לראות את אחת הפרעות המרכזיות ביותר, 1903, פרעות קישינב שבמולדווה, שהייתה אז חלק מהאימפריה הרוסית. זוהי קישינב, בירת מחוז בסרביה, דרום מערב רוסיה הצארית. העיר אשר הייתה למושג בהיסטוריה היהודית. כאן התרחש הפוגרום הראשון והמפורסם ביותר במאה ה-20. אני זוכרת לפנות ערב התחילו להתאסף קבוצות של בחורים ברחוב. ממול לבית שלנו. אנחנו גרנו שם בסביבה, פחות או יותר מרכזית, רחוב בנדרסקיה. ומשום מה אבא הלך מחלון לחלון והביט החוצה. כבר השכיבו אותי לישון, הייתה לנו ניאניה. אני שמעתי שזרקו אבן, אני שמעתי ניפוץ של שמשות. ושאלתי את ניאניה מה זה, היא אמרה, תשכיבי, תשכיבי בשקט. אל תצאי לחדר. ועוד ועוד, וכל השמשות בחדר הגדול נופצו. הפוגרום שהחל בניפוץ שמשות התפתח להתנפלות כללית על דירות ועל חנויות. לפנות ערב החלו מעשי רצח. הפורעים השליחו ילדים מן הקומות העליונות. עקרו עיניים, תקעו מסמרים בראש קורבנותיהם. המשטרה במשך יומיים לא התערבה. וביום השלישי חזרו החיים בקישינוב למסלולם, וזאת אחרי שהגיעה פקודה מפטרבורג הבירה להפסיק את הפוגרום. היהודים יצאו מן החורים ומן המחבואים, ושוב היו מתהלכים ברחובות כתמול שלשום. אבל כל העולם דיבר על קישינוב,
עיר ההרגה. אוקיי. אנחנו עכשיו נצא להפסקה של 10 דקות, ואז אנחנו נמשיך.
שלום, שוב אנחנו פה, ואני אסכם בכמה מילים בעצם מה עשינו עד עכשיו על מנת להמשיך הלאה. בעצם השאלות שאנחנו שואלים את עצמנו זה מה היה מצבם של היהודים באמצע המאה ה-19, סוף המאה ה-19. דיברנו על ההיבטים החיובים, דיברנו על המהפכה הצרפתית ועל נפוליאון, ועל כך שהרבה מאוד יהודים במערב ומרכז אירופה קיבלו כתוצאה מהתהליכים האלה, קיבלו שוויון זכויות ושיפרו את מצבם. דיברנו על זה שבמזרח אירופה לעומת זאת, שעיקרה באותה תקופה, אנחנו מדברים בעצם על האימפריה הרוסית, מצבם של היהודים היה הרבה פחות טוב. הם היו מוגבלים בשטח, הם היו מוגבלים בזכויות שלהם, ולכן גם התגובות שלהם היו אחרות. מה שחשוב לזכור הוא שאחד מהדברים המשמעותיים שלא הזכרנו, וידברו איתכם על זה בהמשך, בלימודים, בכיתה י', אחד מהסיבות שבגללם האנטישמיות עולה במערב אירופה, קשורה גם לעליית הלאומיות, ולכך שבעצם כל מדינה מפתחת איזושהי זהות לאומית משלה, שבה ליהודים לא תמיד יש מקום. עכשיו אנחנו הולכים לדבר הלאה, אנחנו הולכים לשאול את עצמנו, מה היו האפשרויות שעמדו בפני, רגע, אני אסתיר את זה, כי שכחתי, מה היו האפשרויות שעמדו בפני היהודים בסוף המאה ה-19, ומה הם עשו על מנת להתמודד עם הקשיים, עם האנטישמיות, עם הרדיפות, עם הפוגרומים, ועם כך שבעצם האמנציפציה לא נתנה להם את מה שהם חשבו שהם אמורים לקבל, וזה שקט, ביטחון כלכלי ותחושה של שוויון. אז הנה אנחנו אומרים, מה היו האפשרויות שעמדו בפני היהודים באירופה? ואנחנו רואים שיש לנו בעצם שישה חיצים. אז בואו נראה. דבר ראשון, יש לנו הסתגרות. אנחנו נדבר על זה אחרי זה, אני אפרט על כל אחד ואחד. הסתגרות, אתם יכולים לנחש מה הכוונה. התאמות, אוקיי? התאמות זה אומר השתלבות בתוך אזור, בתוך תחום או אזור או חברה. הגירה, אני חושבת שזה די ברור, עזיבה. התבוללות, שהיא בעצם ויתור לחלוטין על הזהות היהודית, לאומיות יהודית ומהפכנות. אוקיי? עכשיו אנחנו נראה אחד-אחד, לא תמיד, לא בהכרח לפי הסדר שרשמתי את זה פה, בואו נראה מה האפשרויות שהיו. זה אומר שזה אפשרויות שבאמת חלק מהיהודים באמת בחרו בהם, זה לא סתם אפשרויות מופרכות. אז בואו נראה את הנושא של הסתגרות. אנחנו רואים פה תמונה מסוף המאה ה-19 של יהודים, כמדומני זה צולם בוורשה, יהודים חרדים, אתם יכולים לראות אותם לפי הקפוטות, לפי הזקנים הארוכים, הם הולכים, הם לבושים באופן מאוד מאוד מובהק, כולם יכולים לראות שהם יהודים, כולם יכולים לראות שהם שייכים לתרבות אחרת, וזו בעצם קהילה חרדית. חרדית, למה חרדית? חרדית מהמילה חרד, אני חרד ליהדות שלי, אני רוצה לגונן על עצמי, אני רוצה לגונן על עצמי מפני שינויים, אני רוצה לגונן על עצמי מפני אמנסיפציה והשתלבות, ולפיכך אני משמר את עצמי בתוך קהילה מאוד מאוד סגורה, גם כלכלית, גם תרבותית, גם דתית, גם חברתית. חלק מהאנשים בוחרים בקו הזה, גם במערב אירופה וגם במזרח אירופה. בעיקר במזרח אירופה, אנחנו יכולים לראות שגם היום, תמונה שצולמה בישראל של היום, אנחנו יכולים לראות שגם היום יש קהילות חרדיות שבוחרות בדיוק באותה תפיסה. אוקיי? אין הרבה הבדל משתי התמונות האלה למעט העובדה שאחת היא צבעונית ואחת היא בשחור לבן. אפשרות נוספת הייתה התאמות. יהודה לב גורדון הוא אחד מהאנשים שמאוד האמין בהתאמות, הוא היה יהודי רוסי משכיל מאוד, שהיה מראשי ההשכלה היהודית ברוסיה. לצד זה שהוא האמין בהשכלה היהודית, קרא וכתב בעברית, הוא גם האמין שהיהודים הרוסים צריכים לקחת חלק בתרבות הרוסית. הוא אפילו עודד יהודים להתגייס לצבא על מנת לקחת חלק במדינה שבה הם חיים. אז אני אצטט לכם שיר מאוד מפורסם שלו שנקרא הקיצה עמי, זאת אומרת עמי, העם שלי, עם ישראל, בואו תתעוררו, שבו הוא קורא ליהודים להשתלב בתוך החברה הכללית. הנה אני מקריאה. עד מתי תהיה קרבם כאורח? למה מנגד להם תלך אתה? ואז יש שורה בתוך השיר, היא לא קשורה לשורה שקודם אמרתי, היה אדם בצאתך, הנה אנחנו רואים את זה פה, היה אדם בצאתך ויהודי באוהלך. מה זה מזכיר לנו? מה זה מזכיר לנו הביטוי הזה שאומר שאתה יוצא החוצה אתה אדם, ואילו באוהלך, בבית שלך, אתה יהודי. אז אני אזכיר, כיוון שאתם לא יכולים לענות לי. זה מזכיר לנו את משה מנדלסון שדיבר על גרמני בן דת משה. הרעיון הזה שאתה, הדת שלך היא העניין הפרטי שלך, וזו רק דת,
ואילו ההשתלבות האזרחית שלך קשורה למדינה שבה אתה חי. אז הוא עודד את היהודים הרוסים כן לקחת חלק, ואנחנו קוראים לבחירה הזאת התאמות, בחירה שהייתה מאוד מקובלת על היהודים, על חלק גדול מהיהודים המשכילים במאה ה-19, עד לפוגרומים הקשים של סופה. אפשרות נוספת, ואנחנו חוזרים עוד פעם למנדלסון, אבל אנחנו חוזרים לנכד שלו, פליקס מנדלסון, שאתם יכולים לראות אותו פה בבול, פליקס מנדלסון ברטולדי, מלחין, שאנחנו אוהבים לקרוא לו יהודי, אבל הוא בעצם כותבל, נולד כנוצרי. הבן של משה מנדלסון, אברהם מנדלסון אומר את הדברים האלה. גידלתי אתכם כנוצרים, שגן הקשורים, הביטוי הדתי הצרוף ביותר והמקובל ביותר על רוב בני התרבות. בסופו של דבר, אימצתי גם אני את הנוצרות, משום שחשתי שזו חובתי לעשות בשביל עצמי את הדבר שנראה לי הטוב ביותר בשבילכם. אז אתם רואים, הוא חושב שאימוץ הנצרות הוא הדבר הטוב ביותר בשביל עצמו והטוב ביותר בשביל הילדים שלו. הבן של משה מנדלסון, שהאמין שאפשר לשלב את היהדות כדת ואת הגרמניות כזהות תרבותית חברתית, הבן שלו עצמו מחליט להתנצר. מחליט להתנצר, מחליט שהרבה יותר טוב לו ולילדים שלו, לצאצאים שלו, להיות נוצרים. אז פליקס מנדלסון המלחין, שאתם יכולים לראות אותו בבול, כיוון שהוא נחשב אדם מאוד מאוד מפורסם וידוע, מלחין ידוע, נולד כבר כגרמני, למרות, כגרמני נוצרי, למרות שהוא שייך למשפחה של משה מנדלסון. אז הנה פליקס מנדלסון ברטולדי, זה שמו המלא הנוצרי. השתלבות והתבוללות, זו הבחירה פה. מהפכנות, אוקיי? כמו שאמרתי, רוסיה בסוף המאה ה-19 היא מדינה שיש בה הרבה מאוד גורמים מהפכניים שמנסים לשנות את שיטת המשטר מלמטה עד למעלה. זאת אומרת, להפוך את הקערה על פיה, לסלק את הצער, לגרום לפועלים להיות בעצם המנהיגים האמיתיים של המדינה, קוראים לזה המהפכה הקומוניסטית אחרי זה, או הסוציאליסטית, והרבה מאוד יהודים מאוד מושפעים מהרעיונות המהפכניים האלה של לשנות את העולם לכיוון טוב יותר, צודק יותר. ובסיטואציה כזאת היא בעצם היהדות שלהם הופכת להיות כמעט זניחה, אוקיי? אין לזה משמעות לזהות שלהם כיהודים, מה שחשוב זה הצטרפות אל הפועלים או הצטרפות אל העיקרים על מנת ליצור עולם צודק יותר. הנה אתם יכולים לראות ארגון יהודי מהפכני בחגיגות לכבוד המהפכה הרוסית ב-1919, אמנם כתוב בעברית, אבל הם חלק מהמהפכה הגדולה, המהפכה העולמית. אפשרות נוספת שהייתה מאוד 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 מקובלת, מ-1880 בעצם מתרחשת הגירה אדירה של יהודים מתחום המושב, אתם יכולים לראות על המפה את תחום המושב המסומן שדיברתי איתכם עליו, שנמצא במערב רוסיה, לעבר בעצם לרחבי העולם המערבי, כמעט שאין פה הגירה לאסיה אתם רואים, אין פה בכלל. ההגירה הגדולה ביותר, כמו שאתם יכולים לשער, היא לארצות הברית, 2 מיליון יהודים שמאגרים מ-1881 עד 1906 מתחום המושב לארצות הברית. ארצות הברית מקבלת אותם בזרועות פתוחות, ואילו ברוסיה הם מרגישים שהחיים שלהם מאוימים, דחוקים, ולכן ההגירה הזאת היא מצליחה מאוד. בנוסף יש לנו הגירה מאוד גדולה לארגנטינה, לקנדה, לדרום אפריקה, אתם רואים שכל הארצות האלה בעצם הן דוברות אנגלית, ולאוסטרליה. ושימו לב שיש גם הגירה קטנה לארץ ישראל, אוקיי? ואנחנו נדבר על זה בהמשך. אתם יכולים לראות פה גלויה שנה טובה, שבה אתם יכולים לראות את היהודים האמריקאים, שנמצאים על הסד הזה של האי, מקבילים את פניהם של הפליטים היהודים, שמגיעים מרוסיה ומארצות אחרות, אבל בעיקר מרוסיה, אתם יכולים לראות את ההבדל, הנה פה מדובר באנשים מבוססים, לבושים בחליפות, עם כובעים, ואילו פה יש לנו פליטים, והם מברכים אותם, עם דגל האמריקאי פה והסמל של הנשר האמריקאי, מברכים אותם בשנה טובה, ומזמינים אותם להצטרף אליהם, ליהודים שחיים באמריקה בשפע ובשלווה. הרעיון שמתקשר להגירה, אבל הוא תת רעיון בתוכו, זו הלאומיות היהודית. הלאומיות היהודית היא בעצם רעיון שכמו שאתם יכולים לראות לפי התמונה, הוא רעיון שנהגה, אנחנו בעיקר משייכים אותו להרצל, אבל הוא גם שייך להרבה מאוד אנשים אחרים, שמאמצע המאה ה-19 בעצם מבינים
שאין פתרון אמיתי לבעיה היהודית ולחוויה היהודית של זרות וריחוק וניכור בתוך המדינות שבה הם חיים, אלא אם תיווצר מדינה יהודית. עכשיו, מדינה יהודית, שאנחנו חושבים על מדינה יהודית, מיד אנחנו אומרים, טוב, בארץ ישראל, כמובן. אבל לא מדובר בהכרח על זה. חלק מהאנשים שהאמינו בלאומיות יהודית רצו ליצור טריטוריות שהן טריטוריות עצמאיות, בארגנטינה, ברוסיה עצמה, טריטוריות עצמאיות יהודיות, שיהיו קיימות בתוך מרחב מיושב, ורק שם יחיו שם רק יהודים, ויקימו לעצמם מדינה משלהם. כמו שאתם זוכרים, שהזכרתי, זה היה מאוד מקובל להקים מדינות. הרעיון הלאומי, הרעיון של זהות לאומית, היה רעיון מאוד מאוד דומיננטי במאה ה-19, וגם היהודים התחילו לראות את עצמם לא רק כדת או כתרבות, אלא גם כלאום. אז הנה אנחנו רואים. אז לאחר כישלונה החלקי של האמנציפציה במערב ומרכז אירופה והפוגרומים והאיבה במזרחה, החלו אנשים כמו יהודה לייב פינסקר ואחריו תיאודור הרצל, ויש עוד רבים אחרים שלא הזכרתי, לחשוב שהדבר היחידי שיכול להציל את העם היהודי הוא מדינה עצמאית משלהם. לא היה ברור כיצד ניתן לבצע את הדבר כאשר היהודים פזורים בכל העולם. אולם חלק מהאנשים האלה החליטו לנסות להגר לארץ ישראל, ואני מדגישה חלקם, עליה למדו שהיא מולדתם הקדומה. אז עד 1905, בערך 66 אלף יהודים, בהדרגה, בקבוצות קטנות, מהגרים לארץ ישראל. זה דבר שנשמע פשוט, הוא מאוד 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 מסובך. אני אראה לכם עכשיו סרטון קטן מ-1913, שזה קצת אחרי התקופה שאנחנו מדברים עליה, ותוכלו לראות קצת את אחת המושבות הראשונות שמוקמת עוד בשנות ה-80 של המאה ה-19, זה אומר שעכשיו היא כבר ותיקה ב-1913, ותוכלו קצת להתרשם מהאווירה והסגנון. המושבה חדרה בנויה בתוך יער עצי אקליפטוס גבוהים, המחביאים בצל ענפיהם הרבים את בתי המושבה כתריס בפני הקדחת היוצאת מן הביצות. חדרה סובלת ממיעוט תושבים בשל הקדחת, ואלה נוטים למחלוקות ומריבות. אבל לכבוד מצלמת הרעינוע, המושבה מתאחדת ותושביה יוצאים אל הרחוב הראשי. האיכרים דוהרים בעגלות, החלוצים הולכים ברגל, הילדים משתובבים, הערבי רוכב על חמורו, ואחריו מסתרחות ברגל הנשים הערביות. הנשקם יוצאים לעבודה, ועדר הבקר שועט בכיכר המושבה. כולם בחוץ. הפועלים התימנים ממשיכים לעבוד במרץ, למרות שלא קיבלו את שכרם מזה 3 חודשים. חדרה המכשירים היותר טובים לחרישה ולזריעה, לקצירה ולדישה. הם יוצאים לעבודת השדה ומפגינים את כישרונם ואת אהבת הארץ. הכל לכבוד מצלמת הרעינוע.
כמו שאתם רואים, הסרטון הזה מראה כמה אנשים שנמצאים שם לבושים בבגדים אירופאים, אתם יכולים לראות את, את המקור שממנו הם הגיעו, אבל בשלב הזה המושבות כבר מבוססות. כשהן מתחילות בשנות ה-80 של המאה ה-19, הן מאוד מאוד עניות, וחלקם גם פשוט נסגרות, או לא, לא, איך נוגמה, לא נסגרות, אבל הן פשוט נעלמות. בואו נסכם בעצם את מה שאנחנו עשינו עד עכשיו. אז אני אומרת, אלו אפשרויות עומדות בפני היהודי, ובעצם אני חילקתי את זה לכל האפשרויות שדיברנו עליהן בחלק השני של הסרטון, התנתקות, התבדלות, הגירה, לאומיות, השתלבות ומהפכנות. כאשר עבור כל אחד ואחד מהם דיברתי על הזהות היהודית או לא יהודית שקיימת בתוך אפשרות כזו, והמיקום של החזון של אותה אפשרות. למשל, כשאנחנו מדברים על התנתקות, אוקיי? התנתקות, זאת אומרת, כמו שבחר נגיד הבן של משה מנדלסון, ההתנתקות אומרת שהזהות שלך היא זהות מקומית, זאת אומרת, אם אתה גר בגרמניה, אתה גרמני, ואם אתה גר בהולנד, אתה הולנדי, והמיקום שלך הוא ההישארות במקום. זאת אומרת, אתה בעצם מתנתק מהעולם, מהעם היהודי, אתה מתנתק מהזהות היהודית, ואתה בעצם נשאר במקומך. אוקיי? זו אפשרות שהייתה בהחלט אפשרות של הרבה מאוד יהודים בסוף המאה ה-19, בתחילת המאה ה-20 זה כבר קצת יותר מסובך. התבדלות, דיברנו על זה, דיברנו על היהודים החרדים. יהודית חרדית זו הזהות, אוקיי? יהודית יהדות מתגוננת, מסגרת, משמרת באופייה, לכן היא חרדה. וההתבדלות הזאת יכולה להתקיים בכל מקום, אבל הרעיון הוא שאתה נשאר במקומך, אוקיי? אתה נשאר בביתך או בכפרך, ואתה פשוט משמר את הזהות היהודית שלך. אתה לא מנסה לצאת לעיר הגדולה, אתה לא מנסה להגדיל את תחום ההשפעה שלך, אתה נשאר במקומך. אז אם אתה חי באיזשהו כפר קטן בתחום המושב, אתה נשאר שם כמו שאתה ומנסה לשמר את העולם שלך. הגירה, אוקיי? הגירה, כמובן הזהות היא משתנה, כי אם אתה מאגר, נגיד, לארגנטינה, יכול להיות שהזהות שלך תהיה מסוימת, ואם אתה מאגר לארצות הברית, הזהות שלך תהיה אחרת. אין פה איזושהי בחירה אידיאולוגית, והרעיון זה היציאה מאירופה. זאת אומרת, הדגש פה בהגירה, הוא זה שאתה עוזב את המקום שבו אתה מרגיש את המצוקה, אוקיי? וזו בחירה כמו שציינו וראינו במפה, בחירה שאפיינה מאות אלפי יהודים בסוף המאה ה-19, בתחילת ה-20. הבחירה הנוספת, אחרי הגירה, לאומיות. לאומיות, מהי הזהות? יהודית לאומית. זאת אומרת, הרעיון שיהדות איננה רק תרבות או דת, אלא גם ממש זהות לאומית שאומר שאנחנו צריכים טריטוריה, אנחנו צריכים שטח שבו אנחנו נחיה. איפה זה יהיה? בהתחלה דיברו על כל מיני מקומות, אמרנו, אוקיי? אמרתי לכם ארגנטינה, אחרי זה דיברו על אוגנדה בתנועה הציונות, דיברו על ארץ ישראל. הבחירה בארץ ישראל בסופו של דבר זו הייתה הבחירה המכרעת, אבל זה לא היה ככה בהכרח בהתחלה. אז אנחנו כתבתי ארץ ישראל או משהו אחר. אפשרות נוספת, השתלבות, יהודה לב גורדון, דיברנו על זה, האפשרות להיות יהודי, אוקיי? יהודי מקומי, אבל גם להשתלב בתוך המרחב הציבורי האזרחי המסוים, וזה אומר להישאר, להיות יהודי רוסי, אוקיי? להיות יהודי גרמני וכולי. זו הייתה אפשרות שהרבה מאוד יהודים משכילים בחרו במערב אירופה. הם לא ראו צורך לעזוב כל כך מהר, והם נשארו וראו איך הם יכולים להישאר, להמשיך להיות יהודים גרמנים, יהודים בלגים, יהודים ספרדים וכולי. אפשרות שגם קיימת היום. ואחרונה, האפשרות היא בעצם מהפכנות. מהפכנות היא בחירה שבעצם לוותר על הזהות היהודית לטובת זהות אחרת, זהות אידיאולוגית שקשורה לתפיסה מחודשת, שונה לחלוטין של העולם, תפיסה סוציאליסטית, מרקסיסטית. אפשר לקיים את זה בכל מקום באירופה, אפשר לקיים את זה בכל מקום בעולם בעצם, כאשר הזהות היהודית הופכת להיות זהות זניחה. לסיום, יש לנו משימת בית. זו משימה יצירתית שנועדה קצת לעשות סינתזה או איסוף, ערבוב של כל הדברים שלמדתם בשיעור הזה. השנה היא 1881, עליכם לכתוב מכתב לחברכם הטוב. בעוד אתם מתגוררים בווינה, בירת הממלכה האוסטרו-הונגרית, חברכם נשאר בכפר קטן בקיסרות הרוסית. הוא מספר לכם על פוגרום שהתרחש בכפר, בו נפגעו אנשים ורכוש, והשלטונות לא עשו דבר. הוא מיואש. נסו לייעץ לחברכם, מה כדאי לעשות? להגר? ואם להגר, אז לאן?
להתנצר, להתאמע, להישאר בכפר ולהמשיך במסורת האבות, להצטרף למהפכנים ולשנות את סדר המעמדות. כתבתי פה את חלק מהאפשרויות, אתם יכולים להסתכל במצגת אחורה, לזוז שנייה, אחד אחורה, ולראות עוד אפשרויות. וכמובן, אתם יכולים להציע לו עוד פתרונות שלא עלו בדעתי או שלא צוינו פה. תציעו לו לפחות שני פתרונות שנראים לכם מוצלחים. תנסו להיות אמפתיים למצב שבו הוא נמצא, לקושי שבו הוא נמצא. וזהו, אני חושבת שהשיעור הסתיים. אני מקווה שנהנתם ושהבנתם, ואתם מוזמנים לצפות במצגת שוב. תודה רבה לכם.